ערב טוב לכולם. אני רוצה שנדבר על נושא מאוד קשה. אני רוצה שנדבר על הנושא של השואה. וזה לא יהיה שידור קל. הוא גם לא יהיה קל כי הוא... אני אשתדל לעבור דרך כמה וכמה מקורות בנושא הזה. ואני חושב שאנחנו נגיד דברים שלא כל כך רגילים לשמוע אותם. מהזוויות האלה. אז ככה, את השואה צריך להבין במהות התכליתית שלה. זאת אומרת, זה אחד מאירועים המכוננים, הדרמטיים, בהיסטוריה של עם ישראל, לפחות במאות שנים האחרונות. וזה אירוע שלצידו התחוללו גם עוד אירועים במקביל לפניו ואחריו, וזה עניין הציונות. ואי אפשר לראות את שני האירועים האלה כנפרדים אחד מהשני, למרות שהציונות התחילה הרבה לפני השואה. היא לא בפירוש הקמת מדינת ישראל, גם כמו שאומר הרב לאון אשכנזי, ראיתי שהוא כותב שזה אסור בשום, בתכלית האיסור, לראות את הקמת מדינת ישראל כדבר שהוא פועל יוצא של השואה. המציונות התחילה הרבה לפני השואה. וגם כן, אבל בכל זאת העניינים האלה הם קרו זה לצד זה, וחייבים להבין את העניין הזה, ובמיוחד מאחר ובניגוד למה שמרגילים אותנו לחשוב, בניגוד לאופן שבו מרגילים אותנו לתפוס את העניינים ההיסטוריים האלה, השואה זה לא דבר שעבר, שחלף והיה. אנחנו באמצעו של תהליך. והתהליך הזה בספרות ישראל, בלשון חז"ל, הוא נקרא התהליך הגאולי. אבל המשמעות של זה, כבר אמרנו, מבחינה מעשית, מהבחינה הפרקטית, המשמעות של זה היא שלפי אמונת ישראל, ההיסטוריה האנושית היא לא דבר אקראי, והיא לא דבר שקורה במקרה וללא שום תוכנית, אלא שההיסטוריה האנושית כולה, כולל גם מה שעדיין לא קרה, הוא מנועל על בסיס של איזושהי תוכנית, שהתוכנית הזאת היא תכליתית ומטרתית ומבוצעת באופן מאוד מאוד מוגדר. זאת אומרת, זה לא שהאירועים עצמם נקבעו מראש, אלא שהמטרות והמקומות שאליהם הדברים אמורים להוביל הם מוגדרים מראש, והם כמובן הדבר שאנחנו קוראים לו גמר התיקון, זה הדבר שאנחנו קוראים לו הגאולה, זה הדבר שאנחנו קוראים לו כן בשמות הללו. והתהליך הזה יכול לקרות אמנם ביותר מצורה אחת, זה תלוי במעשים של עם ישראל. זאת אומרת, זה תלוי במעשים של עם ישראל, בעד כמה עם ישראל פועלים באופן המתוקן לקדם את המטרות הללו בדרך התורה, בדרך האמת. וככל שאנחנו הולכים בדרך היותר נכונה, היותר מתוקנת, התהליכים הללו והמטרות שאליהן הם אמורים להגיע יגיעו בדרך שמערבת פחות סבל. זה מה שנקרא בלשון חז"ל ההבדל בין דרך תורה לדרך ייסורים. זאת אומרת שכשאנחנו רואים, עכשיו חייבים להבין, כשאנחנו רואים דרך תורה, הכוונה היא בכלל לא בהכרח שכל עם ישראל עכשיו יהיו כולם חרדים וישמרו את כל תרי"ג מצוות על כל פרטיהן וכל דקדוקיהן. דרך תורה זה אומר שאנחנו
שהעם היה מרומם את הדעות שהיו אמורות להוביל ולספק את התודעה הכללית של העם באופן המתוקן ביותר. וזה באמת, רואים את זה באופן מובהק, שבכל דור ודור כמעט, הדור שלנו אולי, אבל גם מי יודע, אבל בכל דור יש אנשים שבמיוחד במרחק הזמן, ברור שהיו נישאים מעם. היו אנשים שהם בעלי מדרגה ייחודית ביחס לדורם. ובראי הזמן זה ברור לנו, כשאנחנו מסתכלים לתקופת הראשונים, זה ברור לנו שהרמב״ם היה יחיד בדורו, וזה ברור לנו גם אחר כך שהרמח"ל היה יחיד בדורו, ושהאריז"ל היה יחיד בדורו. ובדרך כלל, לאותם אנשים בחייהם, יש התנגדות עצומה. ובמובן מסוים אפשר להגיד ש... אוקיי, יש התנגדות עצומה. על הרמח"ל הייתה התנגדות עצומה. על הרמב״ם הייתה התנגדות עצומה. החרימו את ספריו, שרפו את ספריו. גם לרמח"ל לא מכרו אוכל כשר, וכו' וכו'. עכשיו, הסבל הזה של הצדיקים, הוא היה במשך דורות סבלם הפרטי, שבאמת המסר של הרמח"ל ושל הרמב״ם וכולי, היה מסר רוחני שבסופו של דבר, בדרך כזאת או אחרת, הגיע לעם. מה שקרה בשואה, זה כשהתרקמו הדברים האיומים והנוראים האלה שקרו שמה, הגיע איזשהו שלב שלא בטוח שעם ישראל הפנים אותו בכללו, וזה שהמסר של אותם צדיקים מיוחדים, יחידי סגולה, הפך להיות רלוונטי במיוחד, יותר מאשר בדורות קודמים, הלכה למעשה לחיים של כל יהודי ויהודי. זאת אומרת, אותם צדיקים שדיברו על לעלות לארץ ישראל, שדיברו על להקים מדינה, שדיברו על להקים חברה יהודית בארץ ישראל, המסר הזה שלהם הוא כבר לא היה מסר בשמיים. הוא לא היה מסר קבלי כמו אצל הרמח"ל וכו'. זה היה מסר פרקטי. והטעות הקשה של לא להקשיב לאותו מסר הובילה באופן שהוא יהיה ברור לכל אדם בר דעת שיסתכל על הדברים הללו, הובילה לזוועות שראינו בימות השואה. ובאמת לא צריך הרבה התבוננות בשביל להבין את הקשר הישיר בין הדברים. שמעבר לשנאה התאומית והמפלצתית והסתנית שהתגלתה באותם ימים בגרמניה ומשם התפשטה כמעט לכל העולם התרבותי באירופה, אז מעבר לחיית הטרף הזאת שהשתוללה משולחת רסן בעולם, הדבר שהיה אמור לאפשר ליהודים את ההתגוננות, את העצות, את היכולת לדעת מה לעשות באותה עת, זה מה שהיה הנשק העיקרי שהיה אמור להיות עבור היהודים בזמן הזה, נשדד מהם, נמנע מהם להקשיב, כמו שאנחנו מתפללים, השיבו שופטנו כבראשונה. והמחסור הזה ביכולת לרומם את הדעות הנכונות היא אחראית לשואה לא פחות מכל הזוועות של הקלגסים שהשתוללו משולחי רסן בעם ישראל. ו
העניין העיקרי עבורנו, העניין העיקרי עבורנו, זה לא רק מה היה פעם. זה לא רק מה היה פעם, זה לא רק מה היה לפני 80 שנה, ואיזה זוועות היו באירופה לפני 80 שנה. אלא לדאוג שאנחנו, אנחנו, אנחנו נפיק את הלקחים הנכונים מהסיפור הזה. כי ההיסטוריה כבר הכינה לנו, הכינה לנו דוגמה, המחשה כל כך ברורה, כל כך צלולה, לפער הזה, ממש הבדלה, להבדיל בין אמת לשקר, ולהבין את המחיר הקשה, הקשה, שאנחנו משלמים או שאנחנו שילמנו, בגלל שלא הקשבנו לאמת בדורות ההם. זה ברור כשמש, ואני מקווה שהיום אני אוכל להראות לכם קצת, ושוב, לצערנו, לדאבוננו, לדאבוננו, מה שקרה זה שמה שהשתלט על, על, על השיח ועל התפיסה, על התודעה שלנו ביחס לאירועים הללו, זה בדיוק אותם נרטיבים שמלכתחילה אפשרו את הדבר. אותם נרטיבים גלותיים. אנחנו חייבים להתחיל לראות את השואה בעין האמת, ולראות אותה שוב גם במקביל לאירועים שהתרחשו במקום אחר לגמרי בעולם, וזה בארץ ישראל. את ההבדל הזה, ההבדלה הזאת בין שני הדברים הללו, ובמיוחד על רקע הקולות השונים שהיו בעם. כל אחד שאמר ליהודים, תישארו באירופה, אל תעלו לארץ ישראל, בארץ ישראל יהיה לכם שמד, שמד של שאם אתם תעלו לשם, אז אתם תאבדו את כל היהדות שלכם. בניגוד לדעת גדולי ישראל שאמרו, כן, גדולי ישראל אמיתיים, שאמרו, כן, תעלו, ולא יקרה שום דבר. ועד רבה, מזה תצמח הגאולה. ומצד שני, הקולות שבאמת אמרו אמת, שאמרו ליהודים, קחו את הדברים שלכם ותברחו מכאן, זה הסוף של הגלות. מי שישאר בגלות ימות, ואמרו את הדברים האלה. והיום במדינת ישראל, את מי שהשמיעו את הקולות הללו, השתיקו, השכיחו את זכרם מלב העם, ובמיוחד מלב היהודים הדתיים, שבמקום לעסוק בכתבים של אותם צדיקים, שאמרו את הדברים הללו בבירור, מרוממים בדיוק את אותם זרמים, שהיהודים שהיו שייכים אליהם עלו בלהבות, אפר ואפר, אבל האדמו"רים שהגיעו חזרו לכאן במשנה תוקף והביאו, השתלטו על התודעה של העם בדיוק באותם מסרים ואותם, זה פשוט מזעזע. אז אני רוצה להראות כמה צדיקים, כמה גדולי ישראל שבאמת באמת נלחמו בזמן הזה על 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 על, על נפש עם ישראל, וניסו להגיד את הדברים כפי שהם. אז דבר ראשון, אני רוצה, בואו נתחיל מבעל הסולם. בסדר? בעל הסולם, הוא צעק כבר לפני הרבה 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 שנים לפני תחילת השואה. הוא אמר לפולנים שם בארץ הולדתו, תעלו לארץ, תעלו לארץ ישראל. ובמקביל, הוא גם אמר, רבותיי, המצב הזה שלא לומדים את פנימיות התורה ולא לומדים, לא מרוממים את אותם גדולי ישראל שהם הולכים בדרך פנימיות התורה, זה מוביל לחורבן. והוא תלה את הדברים זה בזה. זאת אומרת, לפי בעל הסולם, השואה והיעדר לימוד פנימיות התורה וההשתלטות של תפיסות העולם בתוך עולם התורה, שזונחות את הפנימיות, זונחות את הקבלה, זונחות את כל עיקרי הרוח, הרוחניות של, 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 של תורת ישראל, לא רק שזה איזשהו מחלוקת, או שמאן דאמר ככה ואחד סובר ככה ואחד סובר ככה, אלא יש הבדלה ברורה בין אמת, בין לשמה, לבין השלא לשמה. והשלא לשמה הזאת שלא מובילה ללשמה זה קליפה, והקליפה הזאת תגרור את עם ישראל לשמד.
ובאותו אופן הוא קבע יחס מוגדר, יחס שהוא קבע אותו עיקרון ברזל, שיש יחס ישר בין עד כמה אדם נמשך לאמת וללשמה, לבין עד כמה שהוא נמשך לארץ ישראל. זאת אומרת, השיטה הזאת שהייתה בפולין, לבטל את החשיבות העצומה של האפשרות שנפתחה לעלות לארץ ישראל ולהציל, פשוט להציל מיליונים של יהודים, היא תלויה בהתליה באיזשהו כוח רוחני שנמצא בתוך בתי המדרש, שנמצא בתוך עם ישראל בדת היהודית. זה לפני הנאציזם, תבינו, זה לפני שאנחנו מדברים על הגרמנים. זה משהו פנימי, מלחמה פנימית בתוך בתי המדרש, בין הכוחות הפנימיים לכוחות החיצוניים. והכוחות החיצוניים הם המקור והשורש לכל הזוועות שמתרחשות על עם ישראל, כולל הנאציזם. זה דבר שהוא מזעזע לשמוע אותו, אבל הוא האמת. כי כשמבינים ומסתכלים בראי האמת על הדברים, רואים בבירור את יחסי השורש והענף. רואים בבירור את הקשר בין הדברים. רואים שהייתה מעבר למערכה שהתחוללה באירופה, ולכל הכבשנים ולכל לכל האש והתמרות השן שהיו שם, רואים שהייתה מלחמה בתוך בתי המדרש. מלחמה עזה. בין מי שראו מה הולך לקרות, בין מי שראו את האמת, לבין מי שלא יודע איך לקרוא לזה. התמכרו לשקר. התמכרו לחיצוניות. והחיצוניות הזאת אחזה בהם ככוח דיבוק. יש עדויות על רבנים שקיבלו מהרייך בכבודו ובעצמו, קיבלו מהיטלר סרטיפיקטים, אלפי סרטיפיקטים. סרטיפיקטים זה אומר אישורי יציאה מגרמניה ומפולין ומכל המקומות הארורים האלה. והם לא חילקו אף אחד מהם. הם פשוט משהו רוחני, משהו סתני. אין לי דרך אחרת לקרוא לכוח הזה. מנע מהם מבפנים לחלק את אישורי ההצלה האלה ליהודים. כי לא רצו, הרעיון שהם יעלו ויקחו חלק במפעל הציוני, העביר אותם על דעתם. אז אנחנו חייבים להבין עם מה אנחנו מתמודדים פה. זה מאוד קל להבין שהכוחות השטן וכוחות הסתרא אחרא נמצאים מרקדים, ריקדו שמה בגרמניה על הבמות בברלין, איפה שנאם היטלר. זה הרבה יותר קשה להבחין בהם כשהם לובשים בגדים שחורים וגרביים לבנות, רבותיי. וזה דבר שהוא נמצא בלב כל אחד ואחד, בלב כל בן אדם, בלב כל יהודי, היצר הזה. ומזה הזהירו גדולי ישראל, ובגלל זה הייתה המלחמה כל כך גדולה נגדם. כי ידעו שהם נגעו בנקודה האמיתית, בשורש האופל האמיתי. כי מי שהולך ונכנס לבית המדרש, הוא נכנס לדעת להילחם מלחמתה של תורה. וזה מלחמה, זה לא צחוק. זה היכולת לתת לעם את הדעת האמיתית, הדעת המתוקנת. ועל הדבר הזה יש מלחמה מאוד גדולה. כמו שכתוב בפסוק במשלי, מלך זקן וכסיל מצד אחד, וילד מסכן וחכם מצד שני. היצר הרע מול היצר הטוב. והיצר הרע זה לא רק היטלר. זה כוחות רוחניים, כוחות נפשיים, שמוטבעים בתוך ההמון, ומבילים אותו לסוגים שונים ומשונים של אבדון. צריך, מה שנקרא, צריך שניים לטנגו. הדבר הזה של השואה לא קרה רק מצד הגרמנים, עם כמה שהם הוציאו מתוכם תאומות של גיהנום שאי אפשר לעלות על הדעת. אז בואו ברשותכם אני אקרא לכם קצת מהכתבים של בעל הסולם בנושאים הללו. יש פה הקדמה לספר הזוהר. זה
דבר שפשוט בכמה פסקאות בעל הסולם הכניס פה מסר כל כך חזק, וזה באמת, אני מניח שמי שמכיר את בעל הסולם הוא מן הסתם מכיר את הפסקה הזאת, כי זאת אחת הפסקה פשוט מזעזעת, אבל אחת המפורסמות בדברים שהוא כתב. ושוב, הוא קשר וחיבר, זה ידוע, בין לימוד ספר הזוהר לבין היכולת של עם ישראל לחיות בארץ ישראל. אבל הוא כותב פה ככה: ובהמבואר מובן היטב כי גם התורה יש בה פנימיות וחיצוניות, כמו כללות העולם כולו. ולפיכך, גם העוסק בתורה יש לו אלו בית המדרגות. גם מי שעוסקים בתורה יש בהם את מדעת הבחינות האלה. יש בו חיצוניות ויש בו פנימיות. וככה זה גם בכל העם. גם בעם שלנו יש את שני החלקים האלה. יש את חלקו החיצוני ויש את חלקו הפנימי. והפנימיות היא תמיד יותר מועטה מהחיצוניות. באותו מגביר תרחתו בפנימיות התורה וסודותיה, נמצא גורם בשיעור הזה שמעלת פנימיות העולם שם ישראל תעלה מעלה מעלה על חיצוניות העולם. עכשיו תבינו שהם אומות העולם. עכשיו תבינו, בעל הסולם לא מדבר פה במיסטיקה, רבותיי. הוא מדבר פה ברמה הפרקטית ביותר, רמת המעשה. בן אדם פרטי מישראל שלוקח על עצמו ללמוד את הדברים הללו, ללמוד את הדברים בדרך האמת, הוא בחלקו, במקום שבו הוא נמצא, הוא נותן את היכולת לרומם את עם ישראל, לרומם את מורשת ישראל, לרומם את ערכי ישראל. זה לא ברמה המיסטית. וכשמסתכלים ורואים על צדיקים כמו בעל הסולם, כמו הרב נחמן, כמו הרבש, שאנחנו שותים ממימיהם עד היום, אז אנחנו צריכים להבין שזה הלכה למעשה. זה הלכה למעשה. האנשים הללו השאירו לנו ולכל עם ישראל את, ה, את, את, את היכולת לרומם את עצמנו עד ימינו אנו ועד לנצח נצחים. המסר שלהם קיים. זה לא דברים באלמה שנאמרים פה. נמצא גורם כן. אז הוא אומר, וכל האומות יודו ויכירו בשבחם של ישראל עליהם. ובעזרת השם, בגאולה השלמה, כשיגיע הדבר הזה שבאמת עם ישראל יגיע לדלות את הפנימיות במלואה ולרומם אותה כמו שצריך, מתוקף זה האומות בעצמם יכירו בנו. ובכל דור ודור יש רמה כזאת ואחרת של מערכת יחסים בין האומות לבינינו. ואנחנו רואים שבזמן שהיו פה צדיקים מאוד גדולים, קרו ניסים ונפלאות. הציונות זה לא קרה סתם, רבותיי. הקמת מדינת ישראל בתמיכת כל האומות, זה לא קרה סתם. אבל לפעמים יש עליות, ולפעמים יש ירידות. ולפעמים גם במקום אחד יכולה להיות ירידה עצומה, ובמקום אחר עלייה. אבל כל מה שאנחנו רואים זה לא קרה סתם. כל הניסים והנפלאות שראינו בזמננו, זה לא קרה משום מקום. זה קרה כי הרוח הישראלית, הרוח היהודית, פעלה והוציאה מתוכה, מקרבה, את היכולת להקים מדינה. ועוד הרבה דברים אחרים גם חוץ מזה. וזה הכל פועל יוצא של עבודה של המונים, המונים, המונים מבני עמנו. ולא רק הצדיקים הכבירים במדרגות העליונות שלהם, אלא כל אחד ואחד שנתן את חלקו לדבר. בעל הסולם, יש סיפור על בעל הסולם. שכששחררו את הנגב, הרבש סיפר שהוא ראה אותו מאושר. ובעל הסולם לא נהג בהרבה הזדמנויות להחצין רגשות חיצוניים כל כך. היה אדם מאוד מאופק. הרבש שאל אותו על מה כל השמחה של הרב. והוא אמר, כבשו את הנגב. זה היה בזמן שרק, זה היה רק בגדר חלום, הזיות, שיהיה משהו בנגב. והרבה שאל אותו, אבל הרי נגב זה מדבר, על מה השמחה הגדולה? אז אמר לו, היהודים יפריחו את הנגב.
והרבש פתח זוג עיניים, הוא היה צעיר, הוא היה כנראה נער בתקופה הזאת. הוא אמר לו, אבל איך הם יפריחו את המדבר? ואז הוא אמר לו, התפללו. הם התפללו והם הפריחו. אז הרבש בכלל התפלל. הוא אמר לו, אבל הרב, הכובשי הנגב הם חילונים, הם לא מתפללים. אמרו לו, הם התפללו בלב. זאת אומרת, העניין הזה שבעל הסולם אומר פה לרומם את הפנימיות בכל בן אדם ובן אדם במקום שבו נמצא, יש לו את הפנימיות שלו. ויש לו את האחריות, התפילה הפנימית שלו. גם אם אנחנו לא מדברים, כל אחד ואחד מי שנתן משהו אמיתי לדבר הזה, יש לו חלק בעניין. עד שיקוים הכתוב, ישעיהו י' ד' ב', ולקחו ממים והביאו אל מקומם, והתנחלו בית ישראל על אדמת השם וגומר. וכמו כן כתוב, הכתוב ישעיה ממתת חף בית, כה אמר השם אלוקים, הנה סעד גויים ידיי ואל עמים ערים נשיא, והביאו בניין בחוצן ובנותיך על כתף תנשאנה. אז זה בהנחה שעם ישראל הולך בדרך האמת, בדרך התורה. זו דרך התורה, פנימיות התורה. אז הוא אומר, בהנחה שעם ישראל ילכו אחרי דרך האמת, הכל יהיה סלול בפניהם. לא יהיה צורך בסבל ובדם ובייסורים. אבל אם חז ושלום להפך, שהאדם ישראל משפיל מעלת פנימיות התורה וסודותיה. הדנה בדרכי נשמותינו ומדרגותיהן. וכן בחלק השכל וטעמי מצווה, כלפי מעלת חיצוניות התורה, הדנה בחלק המעשה בלבד, ואפילו אם עוסק פעם בפנימיות התורה, הרי הוא מקציב לשעה מועטת מזמנו בשעה שלא יום ולא לילה, כמו שהייתה דבר שאין לו צורך, שהייתה חס ושלום דבר שאין צורך בו, הוא נמצא גורם בזה להשפיל ולהוריד מטה-מטה את פנימיות העולם. הוא מוביל את העולם לבאר שחת, לגיהנום. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מי אנחנו ממליכים פה במדינה בתור גדולי דור? מי אנחנו ממליכים במדינה פה בתור רבנים? ויכול להיות שהדבר שאנחנו עושים זה להמליך בדיוק את, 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 את עבד כימלוך. הרגילו אותנו למין תפיסה כזאת שגדולי הדור יכולים להיות גדולי דור בלי לעסוק אפילו לרגע בפנימיות התורה. הפנימיות התורה האמיתית, אנחנו לא מדברים פה, גם בפנימיות התורה יש גם דברים שמתדרים להיות פנימיות התורה והם זיוף, הם שקר. מדובר על פנימיות התורה האמיתית. יש אנשים שטוענים שהם לומדים פנימיות התורה, תדבר איתם על זוהר, הם יזרקו אותך, יתחילו לזרוק עליך אבנים. יש חסידויות כאלה, שלקחו לעצמם, יחסו לעצמם פנימיות התורה, אתה מדבר איתם על זוהר, אין להם זוהר בבתי המדרש שלהם. איזה מין פנימיות תורה זאת? מה זה? זה שקר. זה עוד יותר גרוע ממי שעוסקים רק בהלכה. עד רבה. אז הוא אומר, אנחנו צריכים לבדוק את מי אנחנו ממליכים בתור גדולי דור. מה הרגילו אותנו לחשוב דמות של רב? אז באמת, אומרים כאלה אנשים שכל חייהם בבית המדרש, ואומרים, אנחנו לא עוסקים בפנימיות התורה. למה? כי זה רק מגיל 40, ורק אחרים שמילאת כרסיכה בשס ופוסקים. אז בסדר גמור, חביבי, אתה לא במדרגה הזאת, יש סבבה. אבל למה גדול הדור שלך לא עוסק בזה? דוחה את זה, מזלזל בזה, מקל בזה ראש. אין אצלו בכלל בבתי המדרש את הספרים האלה. אז צריך להבין, זה מה שנקרא מלחמתה של תורה. מלחמתה של תורה זה להבין שאם אין לנו בית מדרש מסודר אחד, שיש בו את כל הספרים, והספרים צריכים להיות מגולגלים ברפש ובאפר ולהעביר במחתרת, סליחה שאני אומר בפייסבוק, שיעורים כאלה שהיו אמורים להיות... לא שיעורים, זה לא שיעורים, זה שידורים, אבל זה לא, אני לא מדובר פה על השידורים, מדובר על הספרים עצמם. הספרים האלה היו אמורים להיות ברוב עם בהדרת מלך. אז אם אנחנו לא רוצים שיקרה שוב פעם, אותם דברים שקרו אז, אנחנו חייבים לקחת את עצמנו בידיים. ואנחנו כבר רואים דברים מתפרקים פה למעול עינינו. מה, איזה עוד סימנים אנחנו צריכים? שאין לנו ממשלה כבר שלוש מערכות בחירות? מה עוד אנחנו רוצים שיקרה? שלא מספיק שקרו גם אסונות בכל העשורים האחרונים. אוסלו ודברים אבסורדים לגמרי. יחס ישר רבותיי, בין האם נותנים מקום למדרגות הבחירות
ובפרט ובפרט בבתי המדרש, לבין האירועים שקורים מסביבנו. פשוט מאוד. להוריד מטה-מטה, החיצוניות הזאת מורידה מטה-מטה את פנימיות העולם, שהם בני ישראל, ולהגביר את חיצוניות העולם עליהם, שהם אומות העולם, וישפילו ויבזו את בני ישראל. הוא אומר, אין מנוס מזה. אם אנחנו, איפה שאנחנו, ממליכים לא את הגדולים האמיתיים, לא ממליכים את התלמידי החכמים האמיתיים, התוצאה של זה היא ששורש וענף זה פועל, היעדר הדעת בכל סדירות העם, וכתוצאה מזה בלבול מוחלט של עם ישראל והשתלטות של האומות עליו. חז ושלום. וישפילו ויבזו את בני ישראל, ויחשבו את ישראל כמו שהיו דבר מיותר בעולם, ואין לעולם חפץ בהם, חז ושלום. ולא עוד אלא גורמים בזה שאפילו החיצוניות שבאומות העולם מתגברת על פנימיות שלהן עצמן, הוא אומר, זה כבר משליך על כך שבאומות גם יש פנימיות וחיצוניות, גם יש בחינות יותר זקות ויותר גסות. והוא אומר, כבר האומות מאבדות את עצמן. הגסות שבהן עולה על, על, על הבחינות הזקות יותר. כמו שהיה בגרמניה הנאצית. כמו שגם בסביבתנו אנחנו מוקפים בדברים פראיים לגמרי. לא תמיד העולם המוסלמי היה כל כך פראי. במשך מאות בשנים, אמנם לא לקקו דבש שם, אבל חיו יהודים במרוקו, חיו יהודים בתימן, חיו יהודים באלג'יר, בתוניס, במצרים, בכל המקומות הללו, בסוריה. ושוב, לא לקקו דבש, אבל המצב הנוכחי היום, שיהודי לא יכול שכף רגלו תדרוך במקומות האלה. מקומות שחיו בהם מאות בשנים. מאיפה זה הגיע? האנרכיה הזאת שמקיפה אותנו. אנרכיה. בגלל שהתפקיד של עם ישראל הוא הרבה הרבה יותר חשוב ממה שאנחנו יכולים לדמיין. וכשמנהלים אותו, האנשים הלא ראויים, הדברים מסביבנו קורסים לאנרכיה. וזה לא לשווח. זה לא לשווח שבסוריה נטווחים אנשים על ימין ועל שמאל. כבר עשור, מי יודע כמה זמן. תופת, גיהנום מלא אדמות. זה לשווח? זה לא לשווח. זה השתלטות של הבחינות הגסות, בחינות פרימיטיביות, שאנחנו בתקופתנו לא היינו אמורים לראות אותם בכלל בעולם המודרני. היה אמור לעבור מהעולם הפרימיטיביות הזאת. והפרימיטיביות הזאת זה שורש וענף לפרימיטיביות אחרת, שלא רוצה להגיע ללשמה. השלא לשמה היא פרימיטיביות. הרי לעיניך שגאולת ישראל וכל מעלת ישראל תלוי בלימוד הזוהר ובפנימיות התורה. בגלל זה שכל מיני חכמים בעיניהם יוצאים ומבזים את הלימוד הזה, ומבזים את הזה, חושבים שהם חכמים גדולים, שהם חושבים שהם יצאו נגד המיסטיקה או איזה משהו. לא, הם לא, אין להם שום השגה, אין להם שום מושג במה הדברים מדוברים. הם לא מבינים שהלבושים האלה שנראים כעיסוק במיסטיקה, זה רק תלבושת, מעטה, על האמת, על החוכמה הפנימית האמיתית של הדברים, שזה חוכמת ישראל. זה פנימיות התורה, זה הרוחניות. והטיפשים רואים בזה רק טיפשות, כי הם רואים רק את עצמם. ולכן נמנע מהם הדבר. אם יקש תתפתל. נורא. להפך, כל החורבנות וכל ירדתם של בני ישראל הם מחמת שעזבו את פנימיות התורה. והשפילו מעלתה מטה מטה. ועשו אותה כמו שהייתה חס ושלום דבר שאין צורך בו כלל. והיום תיכנסו לבית מדרש ממוצע במדינת ישראל. אתם תראו שם ספרים בפנימיות התורה? לא. תקציבים, ישיבות, עסקנות. אבל לפנימיות התורה לא ייתנו להיכנס. כי יש כוחות אופל. כוחות אופל שמשרתים אינטרסים גם בלי דעת. גם בלי לדעת מה בדיוק הם משרתים. הם מוכפים דברים שהם נגד עם ישראל, והם בטוחים שהם בדרך הנכונה. העקשנות הזאת, לא להקשיב לקולות האמת.
ממשיך פה, אני רוצה להראות עוד דברים, אז אני ברשותכם מדלג פה לאות עין א', אומר ככה, זה מין שרשרת כזאת שמתגלגלת. טעם דבריהם, כמו שביארנו, שביות כל עסקי התורה מזלזלים בפנימיות שלהם ובפנימיות התורה. זה כמו מעגל בתוך מעגל, כמו הבובות האלה, שיש בובה בתוך בובה. האכזריות שמגלים החיצוניים כלפי תלמידי החכמים שהחזיקו על הכתפיים שלהם ממש את ארון הקודש, את פנימיות התורה, היא מתגלגלת בצורה של שורש וענף למעגלים יותר ויותר חיצוניים. עד שזה שהעשייה הקדושה כל כך, עד שזה מתרקם כבר באומות, הבלגן והאנרכיה, וזה מגיע לתופעות כל כך איומות, כמו שראינו. ומניחים אותה כמו דבר שאין צורך בו בעולם, ויעסקו בה רק בשעה שלא יום ולא לילה. והם הבא כעברים מגששים קיר, הם לא מבינים מילה ממה שהם קוראים. רואים את זה אפילו בספרים של המתנגדים לחוכמת האמת. איזה הבנות של הבל. עד ימינו אנחנו רואים, או שזה ניסיון להסתיר, או שזה פשוט חוסר הבנות מזעזעות. שבזה הם המגבירים את חיצוניותם עצמם, דהיינו תועלת גופם. הם לא יכולים להבין את הלשמה האמיתית, ולכן הטעמים שהם נותנים בתורה הם טעמים של קליפה, הם טעמים שלא, של שקר, של רצון לקבל, של היצר הרע. וכן חיצוניות התורה, הם המחשיבים על פנימיות התורה. ואז הם הגורמים במעשיהם הללו, שכל בחינות החיצוניות שישנן בעולם, מגבירות את עצמן על כל חלקי הפנימיות שבעולם, כל אחת לפי מהותה. כי החיצוניות שבכלל ישראל, דהיינו עמי הארצות שבהם, מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבכלל ישראל שהם גדולי התורה. הוא אומר, כל מה שהחרדים החיצוניים צעקו עליו בכל המאה השנה האחרונות, או, החילונים משתלטים על ארץ הקודש, הם עושים ממשלה וזה סיטרא אחרא וזה כל הדברים. הרבה שאומר, על מה אתם צועקים? אתם צועקים על עצמכם, זה תוצאה ישירה של האנרכיה והחורבן שאתם יצרתם. זה לא עוד שום דבר אחר, אתם צועקים על המראה של עצמכם. וכן החיצוניות שבאומות העולם, שהם בעלי החורבן שבהם, מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבהם, שהם חסידי אומות העולם. הוא אומר, גם באומות יש חלוקה, לא כל האומות רוצות ברעת ישראל. אבל הקומפוזיציה הזאת, המערכת היחסים בתוך האומות בין הטובים שבהם לרעים שבהם, היא מתרופפת, היא נהרסת ברגע שעם ישראל לא מתפקד. ולכן בעלי החורבן שבהם עולים ומתגברים על הטובים שבהם, כמו שראינו בגרמניה. וכן חיצוניות כל העולם, שהם אומות העולם, מתגברת ומבטלת את בני ישראל שהם פנימיות העולם. זאת אומרת, מספיק שעם ישראל על כל ישיבותיו היה נותן מקום לתלמיד חכם אחד בדרך הפנימיות ומקשיב לו, כל הדברים היו נראים אחרת. כל המערכת הייתה מתקיילת על פי סדר הרמוני אחר לגמרי. מי שמערער על הכיסא של התלמיד, מה שנקרא על כיסאו לא יושב זר, על הכיסאות של אותם נשמות שלאורך הדורות היו אמורות לשבת, הוא זה שמביא את החורבנות האמיתיים. זה כמו שכתוב בגמרא, שגדולה השנאה של עמי הארצות לתלמידי חכמים, יותר ממה שגדולה השנאה של האומות לעם ישראל. למה? כי זה עניין של שורש וענף. זה המקור לכל הצורות. מזעזע. ובדור כזה, כל בעלי החורבן שבעולמות העולם מרימים ראש. בעל הסלם כתב את זה בימי התופת. ורוצים בעיקר להשמיד ולהרוג את בני ישראל. דהיינו כמו שאמרו זיכרונה לברכה, במות סמך ג' עמוד א', אין פורנות באה לעולם אלא בשביל ישראל. דהיינו כמו שאמרו בתיקונים הנ"ל, שהם גורמים עניות וחרב ושוד והריגות והשמדות בעולם כולו. ואחר שבעוונותינו הרבים נעשינו עדי ראייה לכל האמור בתיקונים הנ"ל, הוא מדבר על הגרמניה, על השמד.
ולא עוד שמידת הדין פגע דווקא בטובים שבנו. כמו שאמרו זכרונם וברכה בבקם הסמך עמוד א', ואינה מתחילת אלא מהצדיקים תחילה. ומכל הפאר שהיה לכלל ישראל בארצות פולין וליטא וכולי, לא נשאר לנו אלא הסירידים שבארצנו הקדשה. הנה מעתה, מוטל רק עלינו שארית הפליטה לתקן את המעוות החמור הזה. וכל אחד ואחד מאיתנו שרידי הפליטה יקבל על עצמו בכל נפשו ומעודו להגביר מכאן ואילך את פנימיות התורה וליתן לה את מקומה הראוי. כי חשיבותה על מעלת חיצוניות התורה, זה המשימה שלנו רבותיי בדור הזה. ואז יזכה כל אחד ואחד מאיתנו להגביר מעלת פנימיותו עצמו. דהיינו בחינת ישראל שבו, שהיא צרכי הנפש, על בחינת חיצוניותו עצמו, שהיא בחינת אומות העולם שבו, שהיא צרכי הגוף. והגיע הכוח הזה גם על כלל ישראל כולו, עד שעמי הארצות שבנו יכירו וידעו את השבח והמעלה של גדולי ישראל עליהם, זה יהיה בדרכי שלום, וישמעו להם ויצייתו להם. וכן פנימיות אומות העולם, שהם חסידי אומות העולם, יתגברו ויכניעו את החיצוניות שלהם, שהם בעלי החורבן. וכן פנימיות העולם שהם ישראל, יתגברו בכל שבחם ומעלתם על החיצוניות העולם שהם האומות. ואז כל אומות העולם יכירו ויודו במעלת ישראל עליהם, ויקיימו הכתוב ישעיה י"ד ב', ולקחום עמים והביאום אל מקומם, והתנחלום בית ישראל על אדמת השם וגומר. וכן ישעיה מ"ט כ"ב ב', והביאו בנייך בחוצן ובנותייך על כתף תנשאנה. וזהו שאמרו בזוהר נסור דף כ"ד עמוד ב', וזה לשונו, בהי חיבור הדילך של רבי שמעון בר יוחאי, דיו ספר זוהר וכולי, יפקון בהם מגלותה, מן גלותה ברחמי, דהיינו כמבואר, אמן כן יהי רצון. זאת אומרת, בעל הסולם קובע לנו פה את הקשר הישיר בין החורבן של השלא לשמה בבתי המדרש, מה שרוב העולם הדתי חושב שזה השיא והפאר וההדר, אבל בהיעדר הפנימיות זה חורבן, לבין החורבן שקרה בפולין. אז זה מאמר אחד של בעל הסולם בנושא הזה. אני רוצה לראות לכם מאמר נוסף, זה נקרא מאמר השלום. הוא כותב כאן ככה. הוא אומר שיש חילוק בין שני בחינות של אנשים. הוא אומר שני סוגים של אנשים. שזה מרומז במשנה, במשנה במסכת אבות, שהכל נתון בערבון. ככה רבי עקיבא הוא היה אומר, הכל נתון בערבון, זה משנה במסכת אבות פרק ג' משנה תצאי. ומצודה פרוסה על כל החיים, החנות פתוחה והחנבנים מקיף והפנקס פתוח ויד כותבת, וכל הרוצה ללוות יבוא וילווה, והגבאים מחזירים תדיר בכל יום, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. ויש להם על מה שיסמוכו, והדין דין אמת, והכל מתוקן לסעודה. עד כאן לשונו. אז ברשותכם, אני מביא רק חלק מהמאמר, וזה אות למד זין, שבה בעצם בעל הסולם מבאר שהמשנה הזאת מדברת על שני סוגים של אנשים. אנשים זה גם מוכפל בהרבה. זאת אומרת, זה סוגים של אנשים, זאת אומרת שבמובן מסוים העם מתחלק פה לשניים. הוא מצייר לנו רבי עקיבא בית סוגי אנשים. סוג האחד הם מבחינת חנות פתוחה. שחושבים את העולם הזה כמו חנות פתוחה בלי שום בעל הבית חנווני. ועליהם הפנקס פתוח והיה, אומר הפנקס פתוח ועד כותבת. דהיינו, אף על פי שהם אינם רואים שום חשבון. מכל מקום כל מעשיהם בספר נכתבים כמבואר לעיל. שזהו על ידי חוק ההתפתחות המוטבע בהבריאה בעל כוחה של האנושות. אשר מעשי הרשעים בעצמם מולידים בעל כוחה מעשים טובים. הוא אומר, מה זה רשעים? רשעים מובילים לחורבן העולם. ועל החורבן הזה נבנית אחר כך בניין חדש. זאת אומרת, מי הם הרשעים? הם אותם אלה שבמעשיהם תרמו לחורבן העולם. מצד שני, סוג השני של האנושות הוא מכנה בשם הרוצים ללוות, שהם המתחשבים עם בעל הבית, ובעת שלוקחים מה מהחנות, אינם לוקחים רק מבחינת הלוואה,
שמבטיחים לחנווני לשלם לו את מחירו הקצוב, דהיינו לזכות אל ידה למטרה התכליתית. ועליהם אומר, כל הרוצה ללוות יבוא וילווה. זאת אומרת, בעל הסולם אומר, האנושות ובכלל עם ישראל מתחלק לשניים. יש את אלה שמבינים שיש תכלית, ומבינים שהאירועים הם בעלי מטרה תכליתית, ופועלים בכל יכולתם לתרום למטרה הזאת כפי שהיא אמורה להתקיים. ולעומת זאת, יש אנשים שמתנגדים לתכלית הזאת. ויש מאבק פנימי בין שתי השיטות האלה. כי אחת, זה בדיוק מה שאמרנו מקודם, דרך תורה ודרך איסורים. האחת דוגלת בדרך איסורים, היא אומרת, ממילא הקדוש ברוך הוא יביא את התכלית. למה צריך להתאמץ? הוא יביא אותנו על כנפי נשרים. ולאן זה מביא? זה מביא לחורבן. אז אומרים, טוב, למדנו מהחורבן הזה, אז בזכות זה שהייתה השואה, אז הוקמה מדינת ישראל. חבר'ה, זה לא עובד ככה. יש את האחרים שמבינים, לא, צריך לעלות, צריך לעשות, צריך לבנות, והם מוכנים לתת כל מה שהם יכולים למען התכלית הזאת. וזה הבדל בין דרך תורה לדרך ייסורים. אז חברים, אפשר להרחיב עוד הרבה מאוד על מה שאומר בעל הסולם בנושא הזה. ברמה המערכתית, העצומה, הכללית, העל זמנית הזאת. אבל אני רוצה לדבר עוד קצת על כמה פרטים. וזה שרואים, כשמסתכלים על האירועים עצמם, את הפער המאוד מאוד גדול בין היחס שזכו לו מי שאמרו דברי אמת למי שאמרו דברים שהם לא היו אמת. אז אני מקווה שאני לא מי ייתן וזה על דעת אותם צדיקים שאנחנו מדברים עליהם, אבל אני אומר את הדברים האלה מתוך קירות ליבי. אני לא יודע אם זה על דעתם, כי הם היו אנשים מרוממים מעל ומעבר לכל העולם הזה, לא ראו רק זכויות ורק טובה. גם בספר שלהם זה משתקף, למשל הרב טייכטל. בכל זאת יש דברים שחייבים לאמר, אז ברשותכם בואו נגיד כמה מילים על הרב טייכטל הצדיק, השם יקום דמו, הרב טייכטל, שהוא כתב בזמן השואה, מוחבא מחבא בעליית גג בהונגריה, את הספר שלו, הם הבנים שמחה. זה ניסים ונפלאות, האופן שבו הספר הזה בכלל נמצא, התגלה. הוא כתב את כל כתב היד, מתחבא בעליית גג בהונגריה, אחרי שהגרמנים כבר פלשו לשם. והכל מזיכרון. זה לא יומן כי יסופר, מאות מראי מקומות, ספרים מכל רחבי ארון הספרים היהודי, לא רק גמרא, לא רק זוהר, לא רק הלכות, רמב״ם, אלא פשוט לפרטי פרטים, אולי מאות ספרים, ראשונים, אחרונים, מכל מה שאפשר להעלות על הדעת. כל דף מלא בציטוטים על גבי ציטוטים, והכל מזיכרונו. והוא כידוע, הספר אם הבנים שמחה, הוא כתב על חשיבות העלייה לארץ ישראל. הוא לא זכה לצערנו לעלות לארץ ישראל. אבל הוא כתב, פשוט כל דף בספר הזה הוא רלוונטי לזמננו, לכל השאלות שאנחנו מתחבטים בהם וחושבים שאין בהם תשובה. יחסי דתיים חילוניים, החשיבות של צבא ישראלי, דברים באמת שהם רלוונטיים ביותר לזמננו אנו, ושלא לדבר על עניין בניין בית המקדש. ו מעבר לזה שהספר הוא פשוט עדות חיה לדינמיקה שהייתה בהונגריה בזמן הזה, והדברים שנכתבים שם הם מסמרי שיער, הם מצמררים. כי הרב אומר שכשכבר זה היה ערב הפלישה הגרמנית להונגריה, שהרייך כבר עמד לפלוש להונגריה, והרב כבר הבין לאן הדברים הולכים, ובמקביל, בעיירה, במקום שבו היה, כבר התחילו להגיע אדמו"רים שהוברחו מפולין, והוברחו מהשואה. הם התחילו לעבור דרך גרמניה, ובמנוסה שלהם, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מי היו האנשים שפעלו
להציל את אותם אדמו"רים? ולאיזה אינטרס? ולמה השיירה הזאת פסחה על הרב טייכטל, ואדמו"רים מסוימים שהאג'נדה שלהם הייתה הפוכה משלו, פעלו להציל? דווקא את אותם אדמו"רים האנטי-ציונים והאנטי, כן, אנטי כל פנימיות התורה וכולי, דווקא אותם פעלו להציל. זאת אומרת, יש פה מערכת שהרייך הגרמני היה שותף להם. לא, האנשים האלה לא חמקו מתחת לאף שלהם. והיה שותף לה גם, הממשל האמריקאי היה שותף לה. והיו שותף לה גם המערכת, הממסד הציוני, להציל אדמו"רים מסוימים. עכשיו, אני לא יודע, אני בן אדם הגיוני. אני בן אדם בעל חשיבה רציונלית. לא הייתי חושב שאם נגיד למול עיניו של בן גוריון הייתה הבחירה את מי להציל, אם להציל את הרב טייכטל או להציל את האדמו"ר מסאטמר למשל, שהוא היה מעדיף להציל אדם כמו הרב טייכטל, עם כל הצעקה שלו, או האדמו"רים הם אנטי ציונים וכו'. למה הוא פעל להציל את... זו שאלה שאנחנו חייבים לשאול את החברים. שאלה, ברגע שהסימון נופל, ומבינים את עומק השאלה שיש פה, שהיא מעמידה בסימן שאלה מאוד מאוד גדול, את התהליכים שקרו. למה אנחנו שומעים על קסטנר, ועל הקשרים שלו, מצילים ברכבות לשוויץ, את האדמו"ר מסאטמר? אנטי ציוני מובהק. והרב טייכטל נשאר לגסוס בעליית גג בהונגריה? ההיגיון היה אומר להפך. והדבר הזה הוא לא עניין נקודתי. הוא עניין שחוזר כחוט השני בכל התופעות האלה. רואים שהצילו אדמו"רים אנטי ציונים. רואים שהצילו בדיוק את מי שנראה הפוך ממי שהיה אינטרס להציל. ואת מי שדיבר בעד ואת מי שדיבר דברים טובים, השאירו למות. עכשיו הרב טייכטל שדיבר על בניין בית המקדש. וזה דבר שרואים אותו כחוט השני. שכל מי שדיבר בזמנים האלה וגם בזמננו על ההלכות האמיתיות בנוגע לבית המקדש, בכל מיני דרכים שונות ומשונות, מצאו את הדרך לעשות לאנשים האלה חיסול ממוקד. ואם זה היה רק הרב טייכטל, אז אני אומר בסדר, זה קרה בהונגר, אנחנו לא יודעים. אבל בין אם חיסול מפורש ברמת הנפש, או חיסול ברמת אני חשוב כמת. ביטול, החרמה, כמו הרב הירשנזון שאנחנו מדברים עליו כמעט כל יום, שהיה צריך לברוח מהארץ, הוא היה יליד הארץ, והוא היה צריך לברוח לטורקיה ומשם לארצות הברית מטעם החרמות שהחרימו אותו. אז רבותיי, את מי האנשים האלה משרתים? את מי הם משרתים? מוכרים לנו מצד אחד עצמאות ציונית, עצמאות מדינית פה במדינת ישראל, ומי שמדבר על ירושלים ועל בית המקדש, אז מחסלים אותו? את מי, איזה אינטרסים האנשים הללו משרתים? ואיך הם הצליחו להגיע לעסקאות כאלה עם השטן הנאצי, ולהוציא בפינצטה אנשים מסוימים שרצו להציל אותם? לאיזה אינטרסים? ואנחנו חייבים להבין שזה לא אירועים ספורדיים מפוזרים מופרדים זה מזה. זה מערכת אחת שלמה שצריך לראות אותה כאחת. כתהליך היסטורי אחד של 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 שתי מערכות שנלחמות זו בזו. מלך זקן וכסיל נגד ילד מסכן וחכם. יצר טוב נגד היצר הרע. והיצר הרע הוא החילות שלו הם רחבים מאוד. עם, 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 עם מערכה שנמשכת לא שנה, לא שנתיים. ולא, תנו לי לחדש לכם. זה גם לא נגמר במלחמת העולם השנייה ולא התחיל בה. זה תהליכים של אלפי שנים. של כוחות שנלחמים זה בזה על האמת והשקר. ולפעמים הם מתחפשים שנראים כמו אדמו"רים, ונראים כמו עם, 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 עם חליפות שחורות וגרביים לבנות. ועדיין הם חלק מהמערכת האחת שהיא נגד עם ישראל.
בין אם הם במודע ובין אם לא במודע. וזה לא בכדי שגורמים מסוימים הצילו וגורמים אחרים השאירו למות. אז הרב טייכטל מספר בהונגריה. הוא מספר שהוא התחנן לפני גבאים של בית כנסת מסוים. לפני הפלישה הגרמנית, מי יודע כמה נשמות הוא היה יכול להציל. כמה יהודים הוא היה יכול להציל. הוא ביקש לדרוש בשבת בבית כנסת. וכולם ידעו מה הולך להגיד. הוא הולך להגיד לאנשים, חבר'ה, אנחנו יודעים מה הולך לקרות. הגרמנים הולכים להסכנס להונגריה. הצילו את נפשותיכם כל עוד שאפשר. תעלו לארץ ישראל. מי שיכול ויש לו את הסרטיפיקטים, תעלו. עכשיו הרב היה כבר בשארית כוחותיו, הוא היה זקן ותשוש, והוא היה בדלות כזאת שלא היה לו להתפלל בשחרית, לא היה לו זוג תפילין וטלית. לסירוגין היה לו פעם טלית ופעם תפילין. אז לצאת לעיר אחרת בהונגריה זה היה בלתי אפשרי עבורו, שלא לדבר על לצאת לארץ ישראל, למי ששואל. אלא אם כן, בן גוריון היה רוצה להציל אותו, אבל זה כבר עניין אחר. בן גוריון וכל המערכת הגלובלית שלקחה חלק בדברים. אבל אתם חושבים שנתנו לרב טייכטל לדבר את הדרשה הזאת? לא. סגרו בפניו את הדלת. והיו מתנגדים שדאגו שהוא לא יוכל לדבר. והוא מתאר את זה בספר שלו, הוא מתאר את זה בכזאת עדינות שפשוט בא לבכות מהצדיקות שמשתקפת, שרואים שאפילו כשהוא כתב את הדברים הללו, שזה דברים מזעזעים, הוא כתב אותם לא כמו שאני אומר אותם. בכזאת זהירות, לא, שלא ישתמע כאילו הוא מעביר ביקורת על אף יהודי. אבל עדיין, כשאנחנו קוראים את הדברים, אנחנו רואים את הדברים, כן? בלי כל היכולת האצילית הזאת להציג אותם. ובמקביל, אותם הדבורים, אני לא אגיד בדיוק של איזה זרם, לאיזה זרם הם שייכים, זה גם לא רלוונטי, כי זה, באותה מידה זה יכול להיות אדמור אחר. אז זרמים שמשגשגים כאן בארץ, והובאו כאן לשגשג ולפרוח, והם לא ציונים במיוחד. בא ונעם בעצם ברוב העם ובהדרת מלך, והבטיח לכל היהודים שם בהונגריה שלא יקרה להם שום דבר. ושלא, כל השמועות שהם שומעים מפולין, זה לא אמת. ככה כתוב בספר, בהם הבנים שמחה, למען השם. ושיקר במצח נחושה לכל היהודים שהיו שם, ודן אותם למוות. למה? כי כנראה שמי שאלה אותו על הרכבות, על הרכבות של ההצלה, אמר לו, שאסור לו לגלות שום דבר. דברים מזעזעים, רבותיי, מזעזעים. מזעזעים, פשוט מזעזע. אז מצד אחד יש לנו צדיק אמיתי שנלחם בשארית כוחותיו האחרונות בשביל, הוא יודע כבר שחייו עבודים, זה לא יאמן. הוא כבר יודע שהוא את עצמו לא יצליח לעלות לארץ ישראל, אלא במקרה נס. אבל הוא לא שמח על הנס. ונלחם, דפק על שערי בית הכנסת, תנו לי לדבר, רק שאני אוכל לדבר, להוציא עוד כמה יהודים. ומצד שני, אדמו"רים שיצאו משם, מהתופת של פולין, כבר ראו את זה במו עיניהם, הרב לא ראה את זה במו עיניהם, במו עיניו, הוא הבין שזה מה שקורה. אבל שהם עדות, יש להם עדות, הם כבר יצאו משם, מפולין, יודעים שרוצחים יהודים. אפילו ברמז לא אמרו את זה, כי ככה ציוו עליהם הגורמים הגלובליים שפעלו להציל אותם. ובאותו אופן הצילו את חב"ד, כמו שהצילו את סאטמר. ופעולות שהגיעו עד נשיא ארצות הברית. דאז. למה? למה? למה פעלו באופן כזה להציל דווקא את אותן חסידויות ואת אותם קודקודים שהיו כל כך אנטי-ציונים?
חייבים להבין. וזה, השאלות האלה לא נגמרות גם רק בשואה. הם גם, גם, גם בארץ ישראל יש לנו את השאלות האלה. למה למען השם בן גוריון, כשהוא נפגש עם בעל הסולם והוא נפגש עם, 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 עם החזוניש, שהחזוניש בפנים, בפנים אמר לו, אתם העגלה הריקה. בעל הסולם דיבר איתו על, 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 על שיתוף וערבות ואחווה הדדית ועל תיקון כל עם ישראל ועל קיבוצים. את מי בן גוריון הלל ושיבח ואת מי בן גוריון ביזה? אחרי שהחזוניש הסתכל לו בפנים ואמר לו, אתם העגלה הריקה. הוא יצא ושיבח אותו, איזה יהודי, איזה תלמיד חכם. בעל הסולם, אחרי שהוא דיבר איתו, כבר לא היה לו פנאי. מה קורה פה? מה זה הדבר ההפוך הזה? להעדיף את הרע על פני הטוב. זה סוג של מחלה, מחלה שאנחנו רגילים לחשוב עליה כאנשים אומרים שמאלנים, השמאלנים הם, הם, הם. אבל זה, זה, זה קיים, זה מחלה שהיא הרבה יותר עמוקה ממה שאנחנו יכולים להעלות על הדעת. זה מחלה פנימית, לתעדף את הרע על פני הטוב. בכל הזדמנות. איי, איי. עכשיו, אז זה לגבי רב טייכטל. אני לא ארחיב, זה נושא כל כך כואב, באמת, אם הבנים שמחה, זה ספר כל כך קדוש. וגם בארץ, אחרי שהוא כבר התפרסם, גם החרימו אותו. כתוב שם, הלכה למעשה, אנחנו כבר אמרנו את זה, הלכה למעשה בניין בית המקדש. הלכה למעשה שצריך לבנות את בית המקדש. זה כתוב הלכה פסוקה של הרב טייכטל. תלמיד חכם בשיעור קומה שאין כדוגמתו. באו לפה, הקימו לנו ממסד של ציונות דתית, וקברו את הספר הזה. רצחו אותו פעם שנייה. שבא לכם רב ראשי מזוהה עם הציונות הדתית, והולך ומשתחווה לאדמור מחבד שמה בברוקלין, מה שהם קוראים הבית המקדש שלהם. השם ירחם, זה פשוט לרצוח את זה פעם שנייה. ולבוא ולהגיד, קים לי שירד בית מקדש מהשמיים. איך אנחנו לא מתביישים? איך אנחנו לא מתביישים על הדבר הזה? יש פה כתות שיבטו את כל סדרי הגאולה. כשאני אומר חב"ד, ואנשים לפעמים מזדעזעים שאני מדבר על חב"ד, זה בגלל שהם לא יודעים על מה מדובר. הם לא יודעים איזה שיטה מזעזעת יש להם. אמונה אמיתית ברעיון של 3 שבועות. שהם המציאו, הם הכינו את היסודות, את התשתית לסאטמר. לכל אורך הציונות הם התנגדו. דאגו שיהודים לא יעלו לארץ ישראל. שלא יפרו חס ושלום את ההזיה הזאת שלהם של 3 שבועות. שכבר כל גדולי ישראל אמרו שזה, אין לזה שום רלוונטיות לזמננו. השאירו אנשים בגולה ובמתכוון. במזיד, לא שסתם. הם יצאו נגד הרב קלישר. הם משהו בהם פועל. ומישהו חייב לשאול את עצמו, מאיפה יש להם את כל התקציבים האינסופיים האלה, שתלמידי חכמים אמיתיים יכולים רק לחלום עליהם, לרומם את עצמם כמשיח, ולהתנגד לבניין בית המקדש. כשהם אומרים משיח, שהמשיח שלהם צריך לבוא ולבנות את בית המקדש, זה בעצם לשים משקולת ולמנוע את הגאולה בכל דרך. הם ניסו למנוע את הקמת ארץ ישראל, וכשהם ראו שזה לא עובד להם, הם עכשיו מנסים למנוע את עניין ירושלים. בשקרים, בפייק הלכה. תדעו רבותיי, כשנפוליון בא לארץ ישראל, שמנשר נפוליון עד היום, הוא רצה להקים מדינה יהודית כבר אז. הרב נחמן רץ לארץ ישראל, קרא לאנשים, ארץ ישראל, תעלו לארץ ישראל. מה הייתה כל המחלוקת בין ברסלב לחב"ד? סביב העניין של ארץ ישראל, סביב העניין הארור הזה שלהם, של השבועות הארורות האלה שלהם. והם נלחמו נגד זה. כל הסיפור הזה עם נפוליון זה סביב זה. והרב נחמן צעק, ארץ ישראל, ארץ ישראל, עלה בעצמו, שימש דוגמה אישית. הבעל שם טוב לא יכל לעלות לארץ ישראל, והרב נחמן נכנס לפה. בחירוף נפש. והם... יש את הסיפור שעד היום הם מספרים. מי שילך לבית חב"ד ישמע אצלם. גאים בעצמם שהם הצליחו לסכל את התוכנית של נפוליון. שהיה לאדמו"ר הראשון שלהם, היה סוכנים אצל נפוליון והצליח לסכן את התוכנית שלו.
לעשות מדינה יהודית כבר אז. מי יודע, אולי למנוע את השואה, אם היו מקשיבים לרב נחמן ולא לדבר הזה. מה הם אמרו? הם אמרו, מה הייתה הצרות עין שלהם שכל כך חרפן אותם שתהיה מדינה יהודית? אם יהיה ליהודים טוב, אם הם לא יסבלו, אז הם לא יתקרבו מספיק לאבא שבשמיים. זה שטן בכבודו מעצמו יכול לעלות דבר כזה על דעתו. הנה, ויש כשיטתם. כל התופת של השואה, היהודים סבלו. זה קירב מישהו לאבא שבשמיים? השם ירחם. והם לא מתביישים עד היום לספר את הסיפורים האלה. הם לא מתביישים עד היום להלל את האדמו"רים שלהם שאמרו את הדברים הללו. וכל הציבור החרדי נמשך אחריהם. כמעט. עד כדי כך שזה הגיע שרב ראשי שמזוהה עם הציונות הדתית, קבר את הספרים של הרב טייכטל והלך השתחווה בברוקלין. ואומר, קימלי, קימלי, בית מקדש מהשמיים. איזה בית מקדש מהשמיים? הרב טייכטל כתב, הלכה פסוקה. זה הציונות הדתית. הסתירו את כל הספרים, הממסד פה הסתיר. ואנחנו חייבים להבין את מי הם משרתים. זה לא נגמר רק בהיטלר ובגרמניה הנאצית. יש כאן גורמים שנמצאים בתוך בתי המדרש, והם מונעים מאיתנו את היכולת להחיל ריבונות בירושלים, בעיר הבירה שלנו. כי תבינו, כל קואליציה כאן במדינת ישראל, שהיא אפילו קואליציית ימין, ואנשים שואלים למה אין פה ימין, מה שנקרא. זה לא ימין, זה ממשלה ציונית, ערכית, לאומית, ישראלית. וזה בגלל שכל קואליציה כזאת נשענת על קולות של חרדים, והחרדים האלה הם ברובם זרמים אנטי-ציונים. במה שנוגע לעניינים העיקריים. וזה נוגע משיטה. ומי מממן את השיטה הזאת? אנחנו צריכים להבין מאיפה מגיע כל המימון וכל היכולת שהם יושבים בטירות והרמונות מבוצרים עם ספרים ועם עם, עם, עם מימון לעשרות אלפי אברכים, ומי שעוסק בספרים האמיתיים אין לו אפילו פינה להניח את הראש. זה מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. למה זה ככה? ואז אנחנו נתחיל להבין מה קרה בשואה. הייתה מלחמה אמיתית, והמלחמה הזאת לא התחילה בשואה, התחילה 200 שנה לפני ועוד לפני, הרבה הרבה לפני כן. וכשהאדמו"ר מחב"ד בא ואמר לבילו, והוא אמר להם, אני לא, אם תוסיפו את הפסוק, זה... לכו ולכה באור השם, אז אני אבוא אתכם. הוא שיקר להם וצחק להם בעיניים, הוא צחק להם בפרצוף, עשה מהם צחוק, כי זה לא, זה היה בדיחה מבחינתו, ועד היום זה בדיחה. כי חב"ד התנגדו על הרב קלישר, הם התנגדו על הרב אלקלה, הם התנגדו על הרב נחמן, וכתבו את זה בספרים שלהם שחור על גבי לבן, שגם אם מי שעלים לארץ יהיו צדיקים גמורים, הם עדיין לא יעלו, כי הם מתנגדים לכל הרעיון שיהודים יהיו בארץ ישראל. וכל הסיפור על הבילו וכל הדברים האלה, זה, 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 זה קשקושי שכל. זה בלוף רק למי שלא יודע את כל התמונה המלאה. אז אנחנו צריכים להבין מאיפה הדברים האלה מגיעים. מה המקור, מה השורש שמרומם כל כך ונותן כוח לדברים הללו. ורבותיי, התשובה היא מזעזעת. אז את זה הראינו כבר לפני כמה ימים. זה פרסם את זה נס חי שואשי. זה אמנם מזרם של ברסלב, שזה הזרם הירושלמי, אבל כתוב פה עדות שבתקופה הזאת של סקני חסידי ברסלב, וזה גם דברים שסבא רבי ישראל דובר עוד עשר זכותו יגנו למען, ננח נחמן נחמן מאומן, גם אמר דברים דומים. מהבחינה הזאת אני מביא את זה כאן, כי זה תואם את הדברים שאנחנו יודעים גם מצדיקי האמת של ברסלב. שסקני ברסלב החזיקו דבר דומה מאוד למה שאמר בעל הסולם. שההתנגדות הזאת היא על הרב קלישר ועל הרב אלקלאי, ועל כל הרעיון הזה של המהלך הגאולי הזה, שבסופו של דבר בזכותו קמה לנו המדינה, הוא זה שהוביל לשואה. הנה, והיה ששת מיליונים מישראל מוצלים מאש הכבשנות ותאי הגזים.
אבל כיוון שהתנגדו אז לדבריהם, ראה השם יתברך וכו'. זה המלחמה שיש לנו פה. נורא. פשוט נורא. אז אנחנו צריכים להבין מאיפה מגיע הדבר הזה, הדבר השטני הזה, מה מחולל אותו. ובשביל להבין את הדבר הזה, צריך להבין את האירועים של המאה ה-20 כחוליה. במערכת אירועים, במערכת היסטורית מתמשכת, שלא נולדה אתמול, ולא התחילה מאתמול. ובשביל זה צריך להסתכל על כל המכלול. צריך להבין את זה כחלק מהחורבן. להבין שהדברים האלה התחילו כבר מהכיבוש הראשוני, או גם לפני זה. אבל יש מערכת שמרחיקה את עם ישראל מארץ ישראל. יש מערכת שנקראת הגלות. והמערכת הזאת היא מה שאנחנו קוראים לה רומא. אוקיי? רומא היא המחולל הראשוני לחורבן, ומאז סביב, לאורך ההיסטוריה, התפתחה מערכת משוכללת מאוד שכבר למדה והשתכללה מאוד עם השנים, שלמדה להרחיק אותנו מאדמתנו. ובמקביל, יש מערכת אחרת שנלחמת נגדה, שמתנגדת לה. ובסופו של דבר, האחת תנצח את השנייה. אבל זה בפירוש שני כוחות שפועלים זה כנגד זה לאורך ההיסטוריה. כוחות החורבן שפועלים, חילות החורבן שפועלים להרחיק אותנו מאדמתנו ומארץ ישראל ומירושלים. ולעומתם, העם ישראל האמיתי שבראשו גדולי ישראל האמיתיים, כמו הרב קלישר, כמו הרב אלקלאי, כמו הרב טייכטל, כמו הרב בעל הסולם, כמו הרב ירשנזון, שהם כולם פעלו כאיש אחד בלב אחד, לקדם את האמת ולנצח את אותם, כוחות רעים. ומרומא זה הפך להיות הכנסייה הנוצרית, שפעלה גם להרחיק את עם ישראל מירושלים. ואחר כך המוסלמים וכולי וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כל הגלויות עד שבזמננו הייתה התגברות מה על אותם כוחות, והגורמים הטובים והזקים באנושות הצליחו להגיע לניצחון מה, וזה הקמת מדינת ישראל. אבל המערכה לא נגמרה. היא לא הסתיימה. כי כל עוד שאין לנו עצמאות אמיתית בירושלים, ואין שלום אמיתי בעולם, שלום אמת בעולם, הכוחות הללו לא ינוחו ולא ישקטו עד שתהיה הכרעה למערכה הסופית הזאת. וזאת המלחמה שאנחנו מדברים עליה כאן. זאת אומרת, השואה היא רק חוליה אחת, דרמטית אמנם מאוד, אבל במלחמה שהיא על סדרי גודל, ועל טווחי זמן אחרים מסוג אחר לגמרי מזה. ועל זה בעזרת השם נרחיב כבר, בעזרת השם ננסה להרחיב מחר, כדי לא לערבב בין הדברים ולהבדיל בין הטהור לתמה, מה שנקרא. כי כאן דיברנו באמת על צדיקים גדולי עולם, ואני מקווה מאוד שהשיעור הזה, השידור הזה זה לא שיעור, זה שידור. היה לטובה במשהו. אז המשך ערב טוב.